אבל איתנו כבר ישראלי נוסף שנמצא עדיין באוקראינה, ואנחנו מדברים איתו כבר, גם אתמול דיברנו איתו, גיא עמר, מתגורר בלבוב, לביב, שלום. ענן, שלום, ערב טוב. טוב, קודם כל, מה שלומך, איך עבר עליך היום הזה? יום קשה, יום קשוח. אנחנו משעות הבוקר עוזרים לישראלים לחלץ אותם החוץ על הגבול עם פולין, אז באמת התחיל כבר גלים של ישראלים להגיע אליי. כן, קצת בעיות קליטה גם מלבוב. רגע, כן, עכשיו אנחנו שומעים אותך. כן, כן, כן. אני פה, מתנצל. פשוט אני מוצף במאות פניות, מאות טלפונים. הטלפון שלי פשוט קרס במהלך היום כבר. אז אנחנו, באמת, אני מלווה עשרות אנשים, מאות אנשים שמגיעים אליי. מהבוקר הצלחנו לחלץ מפה שני אוטובוסים. אוטובוסים מלאים, וחשוב לי להדגיש, בנשים, ילדים, בעיקר ישראלים שנתקעו. אני במהלך הלילה מצפה לקלוט פה באוקראינה. אני שואל אותך, גיא, אתמול שוקו שאל אותך כאן באולפן, איך אמא שלך מגיבה לזה שאתה עדיין שם ורק עוזר לישראלים להתפנות ולא מתפנה בעצמך? מה היה טיב הקשר ביניכם היום? אז שוב, השיחות הן אותן שיחות. אמא דואגת מאוד לחוצה, אבל אני חושב שבמהלך כל היום ליוו אותי גם כתבים של חדשות 12, גם של חדשות 13. שדרך אגב נתקעו פה והגיעו אליי גם לעזרה. אז באמת הייתי, אני חושב, בכל הערוצים במהלך היום, אז ככה שהדאגה קצת ירדה וראו שבעצם אני במקום בטוח ואני עוזר ובעצם עוזרים להמון ישראלים ואתה, פה. ואתה תישאר שם למרות שוב. שצריך להגיד, נכון לאתמול השגרירות עדיין הייתה בלבוב, נכון להיום השגריר והשגרירות עוברים לפולין ובעצם רק יחצו את המעבר היבשתי בכל יום מחדש. את כבר משנה את תמונת המצב. נכון, לחלוטין. שוב, אני משתדל לתת מענה עד הדקה האחרונה שאני אוכל. ברגע שגם אני אצטרך לצאת ואני ארגיש את הצורך לצאת, אני אצא. אבל כרגע אני רואה לנגד עיניי ילדים קטנים, תינוקות ממש בני מספר ימים ושבועות וחודשים שמגיעים מכל מקום, שמגיעים, אתם שומעים אותי? כן, כן. כן, שמגיעים מכל מקום, מכל רחבי אוקראינה, ישראלים, יהודים, ובאמת אני משתדל לעזור לכולם, משתדל לנסות למצוא להם מחסה, מקום לישון, ולהוציא אותם החוצה לכיוון פולין. אז אתה עדיין נשאר שם, או שאתה תשקול את צעדיך ביום-יומיים הקרובים? אני כרגע נשאר פה, אני מעריך שביום-יומיים הקרובים אני אשקול את צעדיי, אבל כרגע אני פה, אשתדל לעזור לכל הישראלים, לכל היהודים שמגיעים לאזור לביב. אני יכול להגיד לך שוב, אני מקבל מאות פניות מישראלים, מיהודים, מכל רחבי המדינה, מכל רחבי אוקראינה, אנשים מאודסה, מחרקיב, מקייב. אני בקשר רציף כל הזמן עם נציגים של משרד החוץ ועם סטלה, שהיא בעצם יושבת ראש מפלגת ימינה, או אחת הסמנכליות שם, אני כבר לא עוקב אחרי האנשים שאני מדבר איתם כל כך. ובאמת דרכם מנסים לתאם ולעזור כן. בעיקר לכל הישראלים והיהודים שתקועים פה. כן, טוב, אם מישהו תקוע עדיין, ועדיין לא יודע לאן לפנות שיפנה, באמת, אנחנו רואים את זה גם ברשתות החברתיות, מי שיודע את קבוצות הטלגרם הנכונות מצטרף לשם. גיא עמר, תודה שדיברת איתנו, נמשיך כמובן לזוכח איתך גם בימים הקרובים. תודה רבה לכם. תודה.